מגבונים לחים בשבת. הנושא של המגבונים הוא נושא שאם אנחנו נדבר עליו שבוע ימים גם כן לא נגמור. אז כיוון שכך אני לא רוצה להלאות אתכם. לדאבוני הרב, כל רב אומר משהו אחר בנושא לפי אמיית ליבו. יש רב שאומר שהרבה זמן הוא כבר לא היה לו ילדים אז הוא לא רוצה להביע דעתו בנושא, ויש רב אחר שיש לו יותר מדי ילדים אז הוא חושב שאין בזה שום בעיה, וככה הדברים מתגלגלים בהתאם לפסיקה אינטואיטיבית. הדברים כמו שהם לעניות דעתי, כמו שהם כתובים בשולחן ערוך אדמו"ר הזקן בהלכות יום הכיפורים, ההצעה שלי היא כזו, זה להכין חבילה של לפתוח חבילה של מגבונים ולסחוט אותם לפני שבת. טוב, לסחוט אותם חבילה 20-30, אתה סוחט אותם כמו שסוחטים סמרטוט ספונג'ה, והמים נוטפים ואתה מכניס אותם חזרה לתוך השקית יחסון שלהם, ובטח לשבת הזאת זה נשמר בלחות טובה. זה אפשרות אחת, אני אתן עוד מעט אפשרות נוספת, אבל זה אפשרות אחת. ואז מה הצד של היתר? האדמור הזקן בסימן תרי"ג בהלכות יום הכיפורים מדבר על אדם שרוצה ככה ביום הכיפורים להתרענן מאיזושהי מפית לחה. אז הוא כותב שאם לקחת מפית, הרטבת אותה לפני יום כיפור והיא התחילה להתייבש והיא הגיעה למצב שהיא כבר לא לחת תופח על מנת להתפיח, שאין בה בעיה של סחיטה וכל אלה, תדע לך שאסור להשתמש בה ביום הכיפורים. למה? למה? מכיוון שאנחנו חוששים שמה זה לא יתייבש ב-100%, אז אתה תבוא לידי סחיטה. אז כיוון שכך, אל תשתמש במגבת מגבונית הזאת. אלה שלמדו את השולחן ערוך של האדמו"ר הזקן לעניות דעתי בצורה לא נכונה, הם אמרו שכשם שאסור לי להמתין לייבוש המגבת ביום הכיפורים ולהשתמש בה בתוך יום הכיפורים עם הלחות שבה, כי שמה היא לא התייבשה, גם הפטנט שאני אומר מטפחות לחות שאני סוחט אותם, גם הוא אסור לשיטתו של האדמו"ר הזקן. הם רק לא שמו לב להבדל אחד. המקור של האדמו"ר הזקן הוא ברמה, והרמה כתב אסור לשרות מפה מבעוד יום ולעשותה כמין כלים נגובים. ולעשותה כמין כלים נגובים, אפשר להבין במשמעות הלשון שאתה אפילו אם תיקח אותה ותסחוט אותה ביום ערב יום הכיפורים, אתה גם לא יכול להשתמש בה, שמא היא עדיין תהיה לחה תופח מנת להתפיע. אבל כשהאדמור הזקן הביא את הדברים של הרמה, הוא לא ניסח את עצמו ככה, וזה היתרון שלו כלשון זהב בשולחן ערוך, והוא כותב בניסוח אחר את הדברים שאומר הרמה. הוא כותב, נראה את הלשון שלו, הוא אומר כך: אף על פי שמן הדין מותר לשרות מפה במים בערב יום הכיפורים ומוציאה מן המים קודם יום הכיפורים ומתנגבת והולכת עד שלא יהיה בתופח המנת להתפיח ואז מקנח בפניו ידיו ורגליו כדי להצטנן, יש להחמיר אף בנגובה מן המים שהיו עליה מבעוד יום זהירה שמא לא תתנגב יפה ויקנח בה ויבוא לידי סחיטה. האדמור הזה כן שינה. הרמ"א כותב שאסור לעשות כמין כלים נגובים, אסור לעשות כמין כלים נגובים, גם אם אני עושה את זה, זה דבר שהוא אסור. האדמור הזקן כותב בצורה אחרת, הוא כותב אסור לעשות מפית כזאת שהרטבתי אותה בערב יום הכיפורים ומתנגבת והולכת. היא מתנגבת לבד והולכת. למה? כל אחד מבין שדבר שהולך ומתנגב לבד, אתה יכול להישבע בספר תורה שהוא יגיע לידי יובש כזה שלא יהיה תופח על מנת להתפיח. אתה לא יכול להישבע. אז חוששים, אז גוזרים. אבל אם אני לוקח לפני יום כיפור, לפני שבת, ואני בעצמי סוחט, ואני בדקתי שאין תופח על מנת להתפיח, איזה חשש יכול להיות כאן? כל החשש לניסוח לשונו של האדמור הזקן זה כאשר היא הולכת ומתנגבת מעצמה, אבל כאשר אני מנגב אותה, אז היא נכנס שבת, דינה היה יבשה, כי פחות מתופח על מנת להתפיח, דינו יבש. אז מה יש לי עם זה בעיה? ולכן לעניות דעתי, מי שרוצה להשתמש במטפחות לחות, שלא יחשוב לרגע שאין בזה סוחט. יש במטפחות לחות סוחט. גם מטפחות לחות שכתוב עליהם שהן שבתיות, לאט לאט הלחות יורדת כלפי מטה, והאלה שלמטה סחוטים מאוד,
ויש סוחט, ואף על פי שמדובר בילד, ויש כל מיני היתרים למיניהם, לעניות דעתי הסדר הכי פשוט, שאתה סחטת אותו לפני שבת, אתה מתרת לעצמך את הכל, זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה, כן, שקית ציפר כזו, אתה סוגר אותה וזהו. אפשרות שנייה, מי שלא עשה את זה, או שלא בא לו לעשות את זה, הוא יכול להכין לעצמו כזה, כמו ספרי כזה עם סבון וזה, ואחרי שהילד עשה את צרכיו, להשפריץ עליו מה, איך אומרים, מהמשפרץ הזה, מים עם סבון, ואז אני יכול להבין היתר, לקחת איזה מטפחת לחוץ שאתה רוצה, גם כזו שהיא זכותה, ולנגב. כי אז אתה כבר לא צריך את הלחוץ שיש בה, ואתה לא צריך את הסחיטה שבה. אז לצורך תינוק, חולה שאין בו סכנה, אני יכול להבין את הצד של היתר. מסקנת הדברים, יש שני אופנים איך אנחנו מנקים, שלושה אופנים. האופן העתיק, לשים את הילד תחת הברז, כמו שעשו לנו כנראה. האופן השני זה להכין מטפחות כאלה שסחטתי אותם לפני שבת שלא יהיה תופח על מנת להדפיח. האופן השלישי, להשתמש באיזה מטפחות שישנם, אבל אני השפרצתי על המקום והוא כבר לך בלי המטפחת לחוט, אז אני לא צריך את המשקים. באופן הזה יש מקום להקל. טוב.